אז בואו נראה פה את התנורו של אחנאי. נעבור קודם על המדרש, נסביר את הפשט שלו. אחרי זה נתחיל לבאר אותו ונראה איך הוא מתייחס לכל מה שלמדנו פה בינתיים. אז בא במסיעה. תנור רבנן, חתכו חוליות ונתן חול בין חוליה לחוליה. רבי אלעזר מטהרו וחכמים מטמאים. זה תנורו של אחנאי. כן, יש פה דיון. התנור שקיבל טומאה, אם אחרי זה אתה שובר, בעצם כל כלי שקיבל טומאה, אם אתה שובר את הכלי, אז הוא כבר לא כלי יותר, אז גם הטומאה מתבטלת. אחרי זה, אם אתה עושה ממנו כלי חדש, הוא כלי חדש, הוא טהור. אז חכמים שואלים, מה אם נגיד תנור, שלקחו את התנור, כן, זה כמו מבנה כזה גדול, כמו קונוס גדול, והוא חתך אותו, חוליות חוליות, ונתן חול בין חוליה לחוליה. אז כאילו כל חלק הוא נפרד, הוא כאילו שבור. אז השאלה, האם הוא מקבל תומה או לא מקבל? האם הוא מטוהר או מטמא? אז רבי אלעזר מטהרו, וחכמים מטמאים. זה תנורו של אחנאי. מה זה אחנאי? בן אדם, לא? לא, גם אני חשבתי, זה שם של מישהו, לא. אחנאי זה נחש. מה הקשר לנחש? מה הקשר לנחש? אז פה הם ישאלו, אני חושב, אחד, זה בגלל המבנה של הנחש. הנחש, כשהוא שוכב מעוגל, אז הוא כאילו... אוקיי. כמו גלילי כזה, כן? אז גם אולי בגלל זה קראו לזה תנור של אחנאי, כי הם חתכו את זה, חיברו את זה, אז כאילו ככה, ואז ככה, ואז ככה. כן? אמר רבי יהודה אבא שמואל, שהקיפוהו בתשובות כאחנא וטמאוהו. למה קוראים לזה תנורו של אחנאי? כי כמו שהנחש שבא לחנוק, להרוג את הטרף שלו, או בן אדם, הוא מקיף אותו וחונק אותו, אם ככה עשו חכמים באותו יום לרבי אלעזר. כאילו, עשו לו מערב מכל הכיוונים, יקשו עליו, והם טמאו את התנור הזה, מה שהוא ניסה לתאר. תנא, באותו היום השיב רבי אליעזר כל תשובות שבעולם ולא קיבלו ממנו. אמר להם, אם הלכה כמותי חרוב זה יוכיח. כן, הוא אומר, אם הלכה כמו שאני אומר שזה צריך להיות טהור, עץ החרוב הזה ישמש לנו הוכחה, מכרה, נעקר חרוב ממקומו, מהאמה. ואמרי לה, 400 אמה. כן, חלק אומרים זה 400, 200 מטר, חלק אומרים זה 50 מטר. אמרו להם, אין מבין ראיה מן החרוב. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. חזרו, אמת המים לאחוריהם. אמרו לו, אין מבין ראיה מאמת המים. אז פה אנחנו רואים, הוא מנסה כאילו להוכיח את הנקודה שלו בעזרת ניסים. וחכמים לא מקבלים. הרגע אמרנו שהקיפו תשובות כאחנא. כן, או שהוא היה משיב כל תשובות שבעולם ולא קיבלו ממנו. אז איזה תשובות? כל מה שהוא אומר להם זה יוכיח, זה יוכיח. לא, אולי תשובות לא קשורות לזה. מה, אני אמר שזה הקדמה למה שאומרים אחר כך. אולי אחרי... אתה אומר, אולי זה משהו אחר? אוקיי. אחרי שהוא אמר את כל הזה... היה להם דיון הלכתי מאוד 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 ארוך, ואז בסוף, אז הוא אומר, החרוב הזה יוכיח, והם עדיין לא השתכנע. אוקיי. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. יתו כותלי בית המדרש לפול. גער בהם רבי יהושע, אמר להם, אם תלמידי חכמים מנצחים זה את זה בהלכה, אתם מה טיבכם? זאת אומרת, יש פה תלמידי חכמים רבים אחד עם השני, או שהם כאילו, הם במסע ומתן אחד עם השני, אפילו דיון סוער, אבל מה עכשיו אתם רוצים עכשיו להפיל את כל הבית מדרש? כאילו הוא גוער בכותל. אז מה קרה? לא נפלו מפני כבודו של רבי יהושע, ולא זקפו מפני כבודו של רבי אלעזר. ועדיין מתין ועומדין.
כמו מגדל פיזה. חזר ואמר להם, כי זה לא הספיקו לזה, אם הלכה כמותי מן השמיים יוכיחו. נצטה בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אלעזר, שהלכה כמותו בכל מקום. אמר את רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. מה היא לא בשמיים היא? אמר רבי ירמיה, שכבר ניתנה תורה מהר סיני, וחתום בה אחרי רבים להטות. אשכחה רבי נתן אליהו, כן, הולך לאליהו, ובשעה אמר לה, מה יעביד קודשי בריחו באותה שעתה? מה הקדוש ברוך הוא חשב לעצמו באותו זמן? מה הוא עשה? אמר לה, כך חייך, הוא חייך לעצמו, ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. איך אתה מבין את המדרש הזה? שכמו שאמרנו, שלא בשמיים היא, וצריך, הלכה נקבעת לפי טענות ולא לפי מופתים. אז אני חושב במדרש הזה הוא מדבר על כמה יסודות בתורה שבעל פה. אנחנו נלך עכשיו אחד אחד, כן? קודם כל, ביססנו את זה, אמרנו, אחנאי, מה זה? זה נחש. מה זה נחש? נחש זה סוג של שרץ. זה מעניין לראות, רבי אלעזר בטהרו. החכמים מטמאים. אנחנו נקפוץ שנייה פה, סנהדרין י"ז. אמר רב יהודה, אמר רב, מדבר, מי הם חכמים שרואים לשבת בסנהדרין? אין מושיבין בסנהדרין, אלא מי שיודע לטהר את השרץ מן התורה. אמר רב, אני אדון וטהרנו. הנה, אני אביא לכם דוגמה. מה נחש שממית ומרבה טומאה טהור? שרץ שאינו ממית ומרבה טומאה, אינו דין שיהיה טהור? כן? הוא משתמש במידות, בדין, אינו דין שיהיה טהור, ולא היא. מידי דהווה אחוז בעלמה. כלומר, אבל לא, אנחנו יודעים שזה לא באמת טהור. כלומר, אנחנו יודעים לטהר את השרץ בכל מיני טעמים, אבל אנחנו יודעים בסוף, כל מי שממה, השרץ הוא תמה. אפילו שזה דבר מפורש בתורה. אז אמר רב יהודה, אמר שמואל, שהקיפוהו בתשובות כאחנה וטמאוהו. באותו היום השיב רבי אלעזר כל תשובות שבעולם ולא קיבלו הימנו. אז הוא השיב כל תשובות שבעולם. הוא יכול לטהר את השרץ בקוף נון טעמים. כמו שמופיע בתלמוד. אבל חכמים לא קיבלו את הטענות שלו. אז השיבו לו כל תשובות שבעולם. כן? מה שקראנו מקודם על הדינים מופלאים. ולכן אומרים, אם הלכה נקבל ואם לדין יש תשובה. אומר, מה שאתה בא להגיד לנו זה לא הלכה מסורת שקיבלנו, אז יש לנו תשובה. אנחנו יכולים לנצח אחד את השני. להתנצח, כאילו, לריב אחד עם השני, להתווכח אחד עם השני, יש, זה יש טעם לדבריו וזה יש טעם לדבריו. נכון? אמר להם, אם הלכה כמותי, חרוב זה יוכיח. נעקח חרוב ממקומו מהאמה. מה היינו מצפים? אם הוא הולך עכשיו להוכיח על ידי איזה נס, נגיד כמו שהיה עם המוטה של אהרון. היה מחלוקת, באו עדת קורח, הוא אומר אנחנו עושים מוטות, ואיך אנחנו יודעים איזה מוטה יהיה מי שיבחר? איך אנחנו יודעים? יפה, איזה נס. אבל מה היה הנס? שהוא פרח. כן. מה קורה פה? הנעקר. נעקר. חזרו המים לאחוריהם. נטו כותלי בית המדרש ליפול. כל האותות שהוא עושה הם אותות הרסניות, לא בונות. אז מה זה חרוב זה יוכיח? אז במדרשים ובנבואות, במנת להבין אותם, הרמב״ם אומר,
לפעמים המילה שמובאת, זה לא הכוונה למילה עצמה, אבל אם תחליף את הסדר של האותיות, אולי זה יצביע על הכוונה. אז חרוב, אם משנים את הסדר, זה חורב. מה זה חורב? הר סיני. הר סיני. אז יש, אצל החכמים, יש שני סוגים של חכמים. הם מסכת הוריות. אמר רבי יוחנן, פליגו בא רבנן, רבן שמעון בן גמליאל ורבנן. אחד אמר, סיני עדיף. אחד אמר, עוקר הרים עדיף. רב יוסף, סיני, רבה עוקר הרים. כלומר, יש שני סוגי של חכמים, והחכמים בעצמם נחלקו מי עדיף למנות בתור הנשיא או ראש ישיבה. מישהו שהוא סיני, מה זה סיני? ענב. סיני זה מישהו שיש לו בקיאות בהלכות. כן, למה? הלכה פסוקה, יודע, הלכה מפורשת, הוא יודע אותם בקיאות בעקוב. הוא יכול לזכור עשרות אלפי הלכות ולשלוף אותם מהזיכרון. זה נקרא סיני, כי כל ההלכות דורות לו כאילו קיבל אותם מסיני. והסוג השני נקרא עוקר הרים. אנחנו אומרים עוקר הרים ותוחנן זה בזה, זה מישהו שהוא חריף, בעל סברה חריפה. פלפול? פלפול. בדיוק, פלפול. לא, אולי אין לו את הבקיאות בכל ההלכות, אבל הוא כל כך מפולפל שהוא יכול להשיג דבר מתוך דבר. הוא לקח שני דברים ותוחן אותם ביחד ומוציא משהו חדש. זה נקרא עוקר הרים. אז חכמים, היה להם התלבטות. היו צריכים למנות נשיא, היה להם את רב יוסף, שהוא סיני, ורבה, שהוא עוקר הרים. שלחו לתמן, הם שלחו לארץ ישראל, שאלה, איזה מהם קודם? מה עדיף? שלחו להוא, סיני עדיף. די אמר מור, הכל צריכים למרח את תהיה. כולם צריכים מישהו שהוא שולט בחיטים, כאילו יש לו אסיפת חיטים, כאילו הוא ידע הכל, יש לו מקבץ גדול. אפילו האחי לא קיבל רב יוסף עליה. הוא לא. באמת, כמו שאמר, הוא היה ענב, הוא לא קיבל על עצמו את הנשיאות. הוא לא היה ראוי יותר. הוא היה ראוי יותר, לפי חכמי ישראל. אבל פה מה קורה? הוא אומר, אם הלכה כמותי, חרוב זה יוכיח. נעקר חרוב ממקומו. הוא סיני? או שהוא עוקר סיני? כאן הוא עוקר. אבל זה לא רק עוקר הרים. ההר שהוא עוקר זה סיני. למה? כי השרץ הוא טמא. וזה לא משנה כמה תשובות, כמה טעמים תביא, בסופו של דבר, השרץ הוא טמא. וזה בא להראות לנו כמה הסכנה של מישהו שהוא מפולפל, אבל הוא לא שולט בהלכה פסוקה. נעקר חרוב ממקומו מהאמה, ואמרו אלה 400 אמה. אמרו לו, אין מבין ראיה מן החרוב. כן? לא קיבלו. לא קיבלו את הטענה שלו. אמרו, אתה עוקר דבר מפורש בתורה. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, אמת המים תוכיח. חזרו אמת המים לאחוריהם. מה זה אמת המים? אין מים. אל התורה. מה זה אמת המים? האמיתות, הפשוטות של התורה. דברים שקיבלנו בקבלה, במסורת, מה שכולנו יודעים. השרץ הוא תמה. לא משנה מה תגיד לנו, השרץ הוא תמה. אז מה זה אמת המים? תוכיח. כמו שאמרנו, השרץ הוא תמה. ואתה בא לסתור את הדברים הפשוטים שכבר קיבלנו בתורה. חזרו אמת המים לאחוריהם, אמרו לו, אין מבין ראיה מאמת המים. חזר ואמר להם, אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. ייתו כותלי בית המדרש לפון. עוד פעם אנחנו אומרים, המופת שהוא עושה, הוא דווקא הרסני. אני לא כל כך הבנתי פה את זה, אבל
הרב שלי הסביר לי, נגר בהם רבי יהושע, אמר להם, אם תלמידי חכמים מנצחים זה את זה בהלכה ואתם מטיביכם, אז הם לא נפלו, מה פשע, הם לא נפלו מפני כבודו ולא זקפו מפני כבודו של רבי אלעזר. לא פה ולא שם. כן, הוא עדיין מתין ועומדי, הרב שלי הסביר לי, הכבה הזה אומר, כל הדיון הזה, איך פוסקים הלכה? האם אפשר לסמוך על האותות, או על בת קול, או שנשארים רק צמוד לכללי ההלכה. דין התלמוד ושום דבר אחר. לא מנהג על פי הקבלה, ולא מגיד משרים, ולא שום דבר. הוא אומר, זה משהו שעוד לא הוכרע בבית המדרש. הדיון הזה בין רבי אלעזר וחכמים עד היום עדיין הולך. יש כאלה שכן פוסקים הלכה על פי הקבלה, ויש כאלה שאומרים בשום פנים ואופן אסור לפסוק הלכה על פי הקבלה. שיטת הרמב״ם והגאונים זה דין התלמוד ולא סטייה. אבל אם אנחנו פותחים שולחן ערוך, יש שם הרבה הלכות שנפסקו על פי ההלכה. על פי הקבלה. על פי הקבלה, סליחה, כן. זה אומר, זה עוד לא הוכרע. חזר ואמר להם, מלאכה כמותיים מן השמיים יוכיחו, הצטה בת קול ואמרה מלאכם אצל רבי אלעזר, שהלכה כמותו בכל מקום. עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. אומר, תודה רבה על התערבות שלך הקדוש ברוך הוא, כבר לא מעוניינים. לא בשמיים היא, כבר נתת לנו תורה, התורה היא בידינו ולא בידיים שלך. מה היא לא בשמיים? מה היא לא בשמיים היא? אמר רבי ירמיה שכבר ניתנה תורה מהר סיני, והתום בה אחרי רבים להטות. זה אחרי רבים להטות, מה הוא אומר? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא, אחרי רבים, אתה יחיד. אשכחי רבי נתן אליהו, אמר למה אביד קודש הבריך ובהי שעתה, מה עבר עליו שמה, אמר לכחייך, הקדוש ברוך הוא דווקא שמח, מה הוא הבין? ניסחוני בניי, ניסחוני בניי. מה זה ניסחוני בניי? אני שמעתי פעם פירוש יפה לזה, ניסחוני הפכו אותי לנצחי. הם כאילו המציחו אותי, את התורה שלי. כי אף אחד לא יכול עכשיו להתערב בהם בתורה, אף אחד לא יכול לעוות אותה, אף אחד לא יכול לטעון מנבואה ולסלף אותה, וככה הם הנציחו את התורה שלא תשתנה לעד. ניסחוני בניי, ניסחוני בניי.